ישר בבית. בבית, ישר. נסגר, אני אומר לעצמי, נסגר, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 1, and, 1, 2, 3, and, 4, and, 5, and, 6, and, 7, and, מה קורה?
שמעו, ג'ומביאל פה נוסע, נראה לי יהיה בלוז 49, 48. אנחנו עומת נוסעים לצוותא. לצוותא. זה כבר כמה ימים שבצוותא מופיע שחקן מחופש. מה זה? וג'ימי נור. סול. סול סירה. סול סירה. סול סירה. סול סירה. סול סירה. במול. סול סי רה במול, סול סי רה, סול סי רה, סול סי רה, סול סי רה, סול סי, סול סי, סול סי, סול סי, רה, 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 סול. אנחנו פה בשוואי וואי, אתם רואים את שוואי וואי או? שוואי וואי. שוואי וואי. הוא שוואי וואי ואני שוואי וואי. טרם ניקית את עדשת המצלמה. לא, לא צריך לנקות, אין דבר, זה לא, זה... פה זה. אז המגן מסך שלך. לא, האמת שזה הצבע של המצלמה האנלוג שלי, הדיגיטל. הארפיניות. זה מצלמה של מגן מסך דרק, שאתה צריך להחליף. זה ככה לא יעשה לך. אוי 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 אוי, אנחנו לאן אנחנו נוסעים עכשיו? לאי שם, באי שם, בצוותא, למופע של איתן אבי מדפאק. איפה הוא איתן הזה? הוא הלך להביא את ציודו. דופק לנו איחור זה, אופנתי. שטות החוצ'ש. שטות החוצ'ש. היום שמעתי את המילה פריילוף. פריילוף? פריילוף. לא שמעתי את המילה הזאת, אני חושב, 10 שנים. מה פירושה? זה כשאתה נוסע על האופניים, לפני מרוץ, ואתה לוקח את הגלגלים ככה אחורה, עם הרגליים. כן. וזה עושה גרררר. השרשרת כאילו מסתובבת, אבל אתה... אה, זה נקרא פריילוף? כן. אני חושב שיש את זה גם בחכות. בחכה זה נקרא אחר. שליפלג. אוי. הנה הוא בא. הנה האומן! הנה האומן! מה העניינים? קודם כל, עדיף בשבילך שיהיה לך... תצטרך להוציא פה את זה, בבאר שבע, בבאר שבע. זה הבחור, הוא פה, הוא מופיע, תראו אותו ככה. אה, נו, זה הבחור הזה. ערב טוב גבירותיי ורבותיי. לאן אנחנו נוסעים? לאן? אנחנו נוסעים לצוותא, בתל אביב. אוקיי. אני רוצה להגיד שיש פה סגירת מעגל בשבילי, משום שלפני 21 שנים בדיוק, בחודש אפריל 1996, אני עשיתי הצגת יחיד בצוותא 2 במקום הזה, וזאת הייתה הצגה נוראית. יצאתי אז עם בחורה אשכנזייה עורכת דין, ואז בשנות ה-90 זה נחשב, אשכנזייה ועורכת דין. היום היא עדיין עורכת דין? היא כתבה איזו הצגה על גרושה בת 50 שיוצאת לפאב כאילו ובאה לפגוש את הבחור שברח לה עם הילד, השאיר אותה עם הילדה שלה, היא גדלה עם ילדה לבד. השקעתי בזה 60,000 שקל והייתה הצגה מחורבנת, פשוט מחורבנת, ושהיה את הקטע של האיש, ועכשיו הייתי לבוש במדים של אישה ושתיתי מלא יין ושישנתי ועליתי על הבר, היא אמרה לי, אתה צריך לעלות על הבר ולעשות את הקטע של ההפלה, כאילו אתה פותח רגליים, עליתי וכל הבר נפל, התרסק, והשקעתי 60,000 שקל, אחרי זה ברחתי לצרפת, וזה פיתרו אותי. אחרי 21 שנים, הנה ניקן, כמו ציפורים, חגות. שיהיה בהצלחה. תודה רבה. אוו יא. נפגש בהמשך הערב. אנחנו ניפגש, אנחנו ניפגש. שוואי וואי. אוו יא. מרביצים, אתה מבין? לפעמים נסיבות החיים מרביצים לך ואתה הופך להיות איש עצוב. לא צריך לתקלל להצמירים את זה. אני, מה שאני עושה זה לא רק עליך, זה משהו, אני... לא, אבל אל תכנס את כל המחשבות שלי. לא, אל תדאג. רק מה שצילמתי אותך אני מכנס. אם אתה מצלם את זה, אני לא יודע.
אתה לא מדבר שטויות, בסדר. דמי אמרך בקלטה טובה, אתה שומע ג'ומבה. מה יש שנה בתל אביב, ב-20 שנה שלא הייתי בה? אינטרנט. אינטרנט. בעיקר אינטרנט. וחניות. ערוץ 2. אינטרנט, אמרתי? אמרתי אינטרנט. אנחנו פה בצוותא עוד מעט. או יא. אני אומר לעצמי ג'ומביאל. מה נסגר איתך? רוצה להגיד לכם שמה שאני התחלתי לנגן קצת בתופים, התחלתי להבין את כל הריתמיקה שלא הבנתי בתור גיטריסט. חשוב מאוד לנגן את תופים. באמת. קיק, דראם, בייס דראם, מצילה, אייט, ורום, רום. שיהיה לכם הרבה רום, רום. מכירים את הלשון שלך? על הרום. מה עם הריברב של הרום? תן לי אותה ברום, ברום. אוקיי. ברום, ברום. ברום. רק כמו דג שאתה אומר את זה. ברום, רום, רום, רום. מה קרית? הם היו חכים, יום שאתה איתה. ככה. אה, זה נראה פה. בצורטה. צורטה. היי? בחשיכה. לא רואים כלום, אה? אוי. Barking Oregon, they're waiting for me, and I thought I just can't go on. Oh yeah. And they crying in the forest. בקונטרולאז' תשמע, זה נהיה כמו סרט יהודי הנסיעה הזה. איזה הלאה יש פה. איזה הלאה. איזה הלאה. שמע, תראה, טובים. Brought your throne and she cut your hair and throw me a